אתה יודע, בשבועות האחרונים הבאנו בשורה ענקית למדינת ישראל ולארץ ישראל. ידידי הנשיא טראמפ הצהיר באופן ברור שהוא יכיר בריבונות הישראלית בבקעת הירדן בצפון ים המלח בכל היישובים ביהודה ושומרון ובשטח נרחב שמקיף אותם. אנחנו הקמנו צוות ישראלי שיעבוד מול הצוות האמריקני בעבודת המיפוי שכבר החלה, היא בעיצומה. אני מיניתי לצוות הזה את השר יריב לוין, את ראש המל"ל מאיר בן שבת, את מנכ"ל משרדי רונן פרץ, והסתייעו גם בשגריר ישראל בארצות הברית רון דרמר. הצוות הזה יעבוד בצמידות לגורמי ההתיישבות וכמובן הביטחון כדי להשלים את המלאכה במהרה. האמריקנים מצידם יעבדו איתנו, נשלים את המלאכה במהירות האפשרית. אנחנו הופכים את חבלי המולדת שלנו ביו"ש לחלק ממדינת ישראל לעד. דבר היסטורי נוסף, בהמשך לפגישה ההיסטורית שקיימתי עם יו"ר מועצת הריבונות של סודאן, התכנס השבוע צוות ישראלי שיגבש תוכנית להרחבת תחומי שיתוף הפעולה. זה מה שסיכמתי בעצם עם נשיא סודאן, והמטרה היא להגיע בסוף לכינון יחסים נורמליים, נורמליזציה ויחסים מדיניים בין ישראל לסודאן. אני הנחיתי את המל"ל להוביל את התהליך ההיסטורי הזה יחד עם כל הגופים הביטחוניים והאזרחיים בישראל. צריך להבין, אנחנו בעיצומו של תהליך של נורמליזציה עם מספר גדול מאוד של מדינות ערב ומדינות מוסלמיות. אתם רואים רק חלק מזה, זה קצה הקרחון שהוא מעל פני המים. מתחת לפני המים יש עוד תהליכים רבים שמשנים את פני המזרח התיכון, ממקמים את ישראל גם כמעצמה אזורית וגם כמעצמה עולמית. זה פירות של המדיניות שלנו, שאנחנו מטפחים את העוצמה של ישראל, ואנשים עושים בריתות ומכוננים יחסים עם מדינות חזקות. ישראל מדינה חזקה. זה לא אומר שאין לנו אתגרים, אחד מהם זה בית הדין הבינלאומי בהאג. בית הדין הבינלאומי בהאג הפך זה מכבר למכשיר פוליטי במלחמה נגד ישראל. כרגע הוא מנסה להפוך את עובדת היותנו במולדתנו לפשע מלחמה. אנחנו נאבקים בכך, ולצידנו אני חייב להגיד גם מדידות רבות בעולם. אני רוצה לברך את גרמניה, אוסטרליה, אוסטריה, ברזיל, צ'כיה, הונגריה ואוגנדה, שחברו לארצות הברית בעמידה איתנה לצד ישראל. אני שוחחתי עם כמה מהמנהיגים של המדינות הללו, ויחד עם ארגונים בינלאומיים מומחים בעלי שיעור קומה בעולם, הם הביעו עמדה ברורה שלבית הדין הבינלאומי אין שום סמכות לדון בסכסוך בין מדינת ישראל לפלסטינים. זו אמירה שניתנה אחרי מאמץ דיפלומטי גדול שנעשה מצידי, מצד המל"ל, מצד משרד החוץ, ביום חמישי שעבר. והם הגישו איגרת לבית הדין הבינלאומי, שבהן המדינות הללו קבלו על כך שבית הדין דן בענייננו. הם מנסים למנוע פוליטיזציה מכוערת של בית הדין הבינלאומי, אבל לצערי זה כבר התקיים. העובדה שמדינות רבות התייצבו לצידנו, לצידה של ארצות הברית, היא עובדה שצריכה בהחלט לעודד את כל ידידי ישראל ברחבי העולם ואת כל אזרחי ישראל. הממשלה ממשיכה את ההיערכות שלה להתמודדות עם נגיף הקורונה. אולי בניגוד לציפיות, עד לרגע זה לא הגיע נגיף, לא ידוע לנו על הידבקות בארץ. יש כמובן אפשרות כזאת, אבל זה עדיין לא קרה, אף על פי שכבר הגיע מקרה ראשון למצרים לפי הדיווחים בתקשורת. במקביל אני רוצה להודות לשר הבריאות שפעל יחד עם צוותו כדי להביא את הישראלים על האונייה שנמצאת ביפן. אלה שלא נדבקו הם יבואו לארץ וייכנסו לבידוד. אלה שנדבקו נשארים לפי החלטת ממשלת יפן שם, ואנחנו שלחנו להם סיוע רפואי, רופא, כדי שיעזור להם. אנחנו כולנו כמובן מתפללים לשלומם. אנחנו נמשיך לעשות מה שצריך, לפעול ברמה המדינתית כדי למנוע או לעכב כמיטב יכולתנו ולמנוע התפשטות של המחלה בישראל. עד עכשיו, אומרים, ברוך השם. ברוך השם.